והמסתעף מזה, מה שנקרא. אומרת התורה הקדושה, ומקנה רב היה לבני ראובן, תודה רבה, ולבני גד, עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיא העדה לאמור, עטרות ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואל עלה, וסבא מונבו ובאון, אתה קורא בתורה? הארץ אשר יקע השם לפני דת ישראל ארץ מקנה ולעבדיך מקנה. אז הם אומרים לו, אנחנו מבקשים את המקום הזה של עבר הירדן, אנחנו לא רוצים להיכנס לתוך ארץ ישראל, תן לנו את המקום הזה. יש פה שאלה, מה הוביל אותם לדבר הזה? לפי הפשט הפשוט התורה אומרת שהם רצו את הדבר הזה בגלל שהיה להם הרבה מקנה, והארץ הזאת הייתה ארץ גדולה, באמת רואים את השטח שלה, השטח שלה הוא ענק, עבר הירדן, זה היה כמעט כמו כל ארץ, זה שטח גדול מאוד. בקיצור, אם אנחנו רואים, אם אנחנו מתבוננים, אז רואים דבר מעניין מאוד, שבשטח הזה נתנו שלוש ערי מקלט, ובשטח של כל ארץ ישראל עוד שלוש ערי מקלט. זאת אומרת, בשטח הגיאוגרפי של זה, זה כמעט מקביל כמו ארץ ישראל, רק שטח ענק. רק כנראה הוא לא היה מיועד כל כך לבנייה, אבל בתור מקומות למראה, אז הם אמרו, אנחנו יש לנו הרבה מקנה, תן לנו את המקום הזה. זה הפשט הפשוט של הפסוקים. אבל יש עוד רמז עמוק שכתוב פה, שהמדרש מספר אותו. אתם זוכרים בפרשת ויצא, שם כתוב, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. ורש"י כותב, למה התורה מדגישה לי מתי הוא מצא את הדודאים? אולי תגיד לי גם באיזה יום בשבוע זה קרה ובאיזה שעה זה היה ביום? זה לא משנה לנו, נכון? אז למה צריך להגיד באיזה תקופה זה היה? אומר רש"י שזה היה כבר אחרי הקציר, שמה שנשאר בשדה זה אפקר. הוא הלך, הוא היה ניזר מהגזל, זה מה שבאים להדגיש. אז אומר, הדבר הזה ששבט ראובן הקפיד עליו מאוד, שזה היה גזל, שהתורה מציינת אותו על זה, זה עבר לילדים שלו, והם, כשהם ביקשו את המקום הזה, הם אמרו, אם אנחנו עם כל הצון הזה ניכנס לתוך ארץ ישראל, לא נצליח להשתלט עליו, הוא בטוח יגנוב מסעדות של אחרים. תיתן לנו את המקום הזה, שזה מקום שזה לא יזיק לאף אחד. גם בחוץ לארץ אין גזל? איך? לא, הם כאילו ביקשו, תן לנו שטחים גדולים למראה, שחס וחלילה לא, אם אנחנו נקבל בארץ ישראל, הרי השטחים בארץ ישראל הם התחלקו לפי השווי שלהם. זאת אומרת, יכול להיות מקום שהוא יקר יותר, ואז הם קיבלו חלק יותר קטן. החלקים בארץ ישראל לא התחלקו רק לפי, מי שמסתכל במפה של חלוקת השבטים, לפי שמאות של קרקע, לא רק לפי הגודל של המקום, כי באמת יש מקומות של ערים שאי אפשר, יש מקומות של תרשים, אני יודע מה, מקומות שלא ראויים ל... גם לפי גודל השבטים? גם לפי גודל השבטים כמובן, אבל גם לפי השטח, השווי של השטח, היה בזה כמה שכלולים. אז הם אמרו, לנו מתאים במקום הזה, תן לנו את המקום הזה להימנע מהגזל. דבר כזה רואים גם כן בפרשת פנחס את הרעיון הזה, שם הוא מוזכר שבנות צלופחד באות לשאול את משה רבנו שאלה. אבל כשמספרים לנו מי זה בנות צלופחד, נותנים עליהם הקדמה עד ל... עד למי? מאיפה היו בנות צלופחד? בנות מנשה. עד יוסף. תראו בפסוק מה כתוב. כתוב שם ככה, ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. הרי אנחנו יודעים שמנשה הוא בן יוסף. למה צריך להגיד עד יוסף באמת? הרי התורה לא סתם כותבת דברים. רש"י כותב, יוסף חיבב את הארץ שנאמר, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. יוסף ביקש מהילדים שלו, הוא השביע אותם, שכשיעלו לארץ ישראל, ייקחו את העצמות שלו, כי הוא ידע שהמצרים השתמשו בגוף שלו לכל מיני מטרות, כמו שהחביאו את הגוף שלו בנילוס, כי הם ידעו שזה יהיה, כיוון שהם החזיקו אותו לאיש כל כך צדיק, הם אמרו, זה יברך את הנילוס, לא רצו שזה... שיקחו את הגופה שלו. אז הוא השביע אותם שכשהם עולים לארץ ישראל שיקברו אותו בארץ ישראל, כי השביע את בני ישראל לאמור.
פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. אבל היה לו חשיבות גדולה לארץ ישראל. זאת אומרת, הוא ידע שהוא יכול לבקש כמה משאלות מעם ישראל. הוא יכל להגיד לילדים, אולי תדאגו לילדים שלי. אבל מה היה המשאלה של יוסף לפני שנפטר? העצמות שלי תעלו אותם לארץ ישראל. כי היה לו חביבות גדולה לארץ ישראל. גם יש עוד מקום שכתוב שהוא חיבב את ארץ ישראל, שהוא היה בתוך הבור, והוא מדבר עם שר המשקים ושר האופים, אז הוא אומר להם, גנוב גונבתי מארץ העברים. הוא כל הזמן היה מדגיש שאני יהודי. היה מתפאר בזה שהוא יהודי. לפעמים יש אנשים בחוץ לארץ שהם לא נעים להם להגיד שהם יהודים. אבל יוסף כל מקום שהיה יכול להגיד את זה, הוא היה מתגאה שהוא יהודי. אז אומר, כיוון שהוא כל כך חיבב את הארץ, התורה מגלה לנו פה שהמידה הזאת שהבנות שלו, שחוגלה, מלכה, תרצה, כל אלה ביקשו חלק ונחלה בארץ ישראל. למה הם ביקשו את זה? למה היה כל כך חשוב להם? מאיפה הם ירשו את האהבה לארץ ישראל? מהסבא יוסף הצדיק. זאת אומרת, וזה מה שרש"י מסביר פה, ובנותיו חיבבו את הארץ. זאת אומרת שבן אדם יש לו איזו מידה טובה, מידה טובה שיש בבן אדם, עובר בגנים. זה עובר בגנים עד, לא לדור אחד ולא לשתי דורות, זה לדורי דורות עובר בגנים. כיוון שאני מזכיר פה את זה, אני רוצה להגיד פה איזה חידוש שראיתי השנה הזאת, לא דיברנו על זה כנראה בפרשת פנחס. זה, עכשיו אנחנו עושים סוגריים רגע, לאיזה חידוש שכתוב פה. כתוב פה שהם שאלו את משה רבנו, הם אומרים לו, אבא שלנו נפטר, ואין לו בנים, ואנחנו יודעים שבנות לא יורשות, אבל אולי פה, שאין לו בנים, אולי מגיע לנו חלק, שלא הנחלה של אבא שלנו לא תתבזבז בארץ ישראל, שלא האחים שלו ירשו, תן לנו נחלה פה בארץ ישראל. וכתוב בפסוק, ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. לא כתוב שהם גומרים את השאלה, לא מוזכר כלום, מוזכר שהוא אומר, משה רבנו שואל את השאלה לפני הקדוש ברוך הוא. יש בפרשת בעלותך עוד סיפור ששאלו את משה רבנו שאלה, שם שאלו אותו על פסח שני. מי שלא הצליח לעשות פסח ראשון והיה תמה או בדרך רחוקה הוא לא הצליח להגיע, האם הוא יפסיד את פסח שני? זה אותו לשון, גם פה הם אמרו לו למה יגרע השם אבינו מנחלתו, ושם אמרו מי שהפסיד לא יכל לעשות פסח ראשון, יגרע מפסח שאין לו עוד הזדמנות עוד פסח לעשות. אבל שם מוזכר בפסוק שם מוזכר שמשה רבנו אומר בדיוק, אתה מכיר את החידוש הזה רבי בן ציון? שם מוזכר שהם שואלים אותו את השאלה, אז כתוב שם שמשה רבנו אומר עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. רש"י כותב שם על המילים האלה, אשרי ילוד אישה שהוא מובטח, שאיכשהו ששואלים אותו שאלה הוא אומר חכו רגע, הוא לא אומר, בלעם אומר אולי יקרא אליי השם, אבל משה רבנו אומר חכו רגע, אני עכשיו הולך לשאול מה הקדוש ברוך הוא יגיד ואני אתן לכם תשובה. עמדו, עמדו זה כאילו חכו, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. היה לו קו ישיר. זה פלא. מה זה קו ישיר? זה היה הנביא היחיד. הנביא היחיד שאל לו את הדבר הזה. מי עשו דיבר איתו באמת? זה היה מקומה, זה לא תהיה. הנה. ויאמרו האנשים ההם האליו, אנחנו תמיים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? ויאמר עליהם משה, עמדו ואשמע מה יצווה אדוני לכם. אומר רש"י, אומר רש"י, אשרי ילוד אישה שכך מובטח, שכל זמן שהיה רוצה היה מדבר עם השכינה. כל זמן שהיה רוצה, אבל כששואלים אותו שאלה מה הוא אומר, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. בבנות צלופחד, כשהם שואלים אותו את השאלה, לא כתוב שהוא אומר להם, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. כתוב מיד, ויקריב משה את משפטן לפני אדוני. אז למה פה הוא לא אמר חכו רגע אני הולך לשאול את השם? זה מסובך יותר. לא מסובך יותר. כתוב בכמה וכמה ספרים, מה כאן המקור של מה שכתוב במשנה, אל תרבה שיחה עם האישה, ואשתו אמרו קל וחומר באשת חברו, הכוונה משפט שאתה לא חייב להגיד אותו, אל תגיד אותו. את התשובה אתה צריך להגיד, אבל תחכי רגע עד שאני אדע את התשובה, זה משפט שלא היית צריך להגיד. מה נגיד, מה מדקדקים על כאלה משפטים? יש הרי סיפור יותר מזה על רבי יוסי הגלילי,
שפעם אחת... איזו ללוד. פעם אחת הוא הלך, דיברנו על זה פה לפני כמה שבוע? לא, לא. לא דיברנו על זה. פעם אחת... אדם מקום, אבל... פעם אחת הלך בדרך ופגש את ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס. והיה איזה פיצול של דרכים ולא ידעו איך ללכת. אז הוא אומר לה, באיזה דרך נלך ללוד? באיזה דרך הולכים ללוד? אז היא אומרת לו, גלי לי שותה. היה לך לומר, באיזה ללוד? לא שנית משנה מפורשת במסכת אבות, ואל תרבה שיחה עם האישה באשתו אמרו קל וחומר באשת חברו. אל תרבה שיחה עם האישה באשתו אמרו קל וחומר באשת חברו. היה לך לומר באיזה ללוד? אך זה הייתה צריכה להגיד, חייבת להגיד את זה? מי, היא? כן, כן. אני יודע, אז מה, מה? טוב, א' כל ברוריה, היא הייתה בעצמה פוסקת בפני עצמה. כי היא הייתה, כתוב שהיו שואלים אותה שאלות בהלכה, את האישה הזאת. הייתה רבנית גדולה מאוד. ובאמת כתוב שתשעה קבין של שיחה ירדו לעולם. אולי באמת לא הייתה צריכה להגיד לו ככה, אבל היא אמרה לו את המשפט הזה. גם משמע שהוא היה יותר מבוגר מבעלה אפילו. רבי סי הגלילי הוא דור לפני רבי מאיר בעל הנס. רבי סי הגלילי הוא היה החברותה של רבי עקיבא. למה היא פגעה בו? צעירה מאוד. למה היא פגעה בו? הייתה גם יותר צעירה ממנו. בכלל לא אמר לו את זה בדרך שנימוס, למה לפגוע בו? כן, למה להגיד לו? למה בצורה כזאת? אני לא יודעים מזה היום. אולי בגלל שזה העניין של התורה? כנראה שהיא הייתה אישה מאוד תקיפה. זה מלחמה, זה לא שיחה. הכל נימוס מזה משהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. יש מעשה על הרבי מקוצק. יש סיפור עם הרבי מקוצק שמספרים שפעם אחת הוא ראה את אחד התלמידים שלו עומד בשוק ומתווכח עם איזה מוכרת על כמה, נגיד, עגבניות 10 שקל לקילו. הוא אומר לה, לא, תסתכלי, בכל הדוכנים מוכרים את זה ב7. אז היא אומרת לו, מה פתאום, זה עגבניות טובות? הוא אומר לה, מה טוב? בקיצור, מתקשקש איתה. אז כשהוא חזר לישיבה, אדמור אומר לו, תגיד לי, על המשנה הזאת של אל תרבה שיחה עם האישה, אתה לא מוכן לשלם 3 שקלים? לקיים את ההלכה הזאת, אתה לא מוכן לשלם 3 שקלים? כך הוא אומר לו. בינתיים אתה, היצר הרע מביא לך את זה בצורה של... טוב, זה היה בסוגריים, נחזור עכשיו לנושא שלנו. יש פה שאלה באמת, למה דווקא דיברו בני גד ראשונים? לפני בני ראובן. למה דיברו? אז יש פשט פשוט בפסוק שכתוב, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. אז אפשר לחלק את הפסוק בצורה כזאת שכאילו כתוב, ומקנה רב היה לבני ראובן, אבל לבני גד עצום מאוד, הרבה יותר. וכתוב בזוהר הקדוש, למה באמת לבני גד היה כל כך מקנה גדול? לפי הפשט משמע, שכיוון שהם היו אנשים מאוד גיבורים, גד, אתם יודעים, בגד, מה הסימן שלו שעושים את הסימנים של השבטים? כל שבט עם הסימן שלו, מה עושים לגד? גד זה השבט של המלחמה, גדודים, אתה רואה אוהלים כאלה. גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. נחש, לא? לא, נחש זה דן. זה דן. גד זה גדודים. גד גדוד יגודנו. יש פסוק שמשה רבנו אומר, ברוך מרחיב גד, וטרף זרוע אף קודקוד. הוא היה, כתוב שההרוגים של גד היו ניכרים, הם היו הורגים באלכסון. זרוע וקודקוד. הם היו הורגים את האנשים, היו יודעים, אלה שבט גד הרגו, הם היו חזקים מאוד. אז כתוב, מה היה הפסוקים שלפני הפסוקים האלה, זה המלחמת מדיין של עם ישראל. כתוב שבמלחמת מדיין הם התגברו הרבה, ולקחו שלל יותר גדול, לפי הפשט הפשוט. אבל יש פה דרש בזוהר הקדוש כתוב, למה נקרא שמם גד? מה המילה גד מזכירה לכם? איפה מצאנו גד? גד זה אמן. אמן כזר הגד, לבן וטעמו כצפיחית בדבש. כתוב בזוהר הקדוש, הרי עם ישראל כשיצאו ממצרים הוציאו הרבה בעלי חיים, הרבה בהמות. כתוב שהרבה מהם לא היו מדי פעם ביום חמישי יוצאים ככה, אפילו שאוכלים מן כל השבוע, רצו ביום חמישי ככה לעשות על האש, היו עושים מהדברים שלהם, מהבהמות שהוציאו ממצרים, מהכבשים. אבל שבט גד, כיוון שהם הרגישו, שהרי כתוב שהמן ירד בזכות משה, ככה כתוב בזוהר, והם אמרו, אם אנחנו
כאילו נראה למשה שאנחנו לא מרוצים מהמן, זה כאילו פגיע במשה. אז הם לא נגעו בכל הצון שלהם כל 40 שנה במדבר, ויצא שהצון שלהם מתרבה יותר מכל השבטים. ולכן היה להם עצום מאוד, ככה כתוב בזוהר הקדוש. וגם בגלל שזה התברך, בגלל שהם כיבדו אותו. ובאמת כתוב פה, יש דבר שלא שמים אליו לב, בתרגום אונקלוס. כתוב שהם אומרים לו, אתרות ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואלעלה, וסבם ונבו ובאון. בחלק מהמקומות זה נבו. מה מזכיר לנו נבו? משה. משה, הר נבו. באמת כתוב פה, אונקלוס מסביר, כשהוא כותב, הוא כותב את נבו, הוא לא כותב נבו. הוא קבורתא דמשה הוא כותב. למה? הוא אומר, הם ידעו שמשה רבנו לא יכול להיכנס לארץ ישראל, הוא חייב למות באזור הזה של עבר הירדן. הם אמרו, אנחנו רוצים שהמקום שלנו יהיה איפה? במקום שמשה רבנו נקבר. הם רצו להיות עם משה רבנו. ככה כתוב בזוהר הקדוש. אז מה, משה בעבר הירדן? כן. ברור. כן, בעבר הירדן. זה הר נבו, הנה זה הר נבו. לא נכנס. הגיע הר נבו, שמה באיזשהו מקום. קרובתו לא ידוע. רק ראה את ה... באיזשהו מקום, לא ידוע. אנחנו אומרים בברכת המזון. לא, אם לא ידוע אז... ועל ארץ חמדה טובה. ידוע הר נבו. שרצית והנחלת לאבותינו. רבי אורן, מה זה חמדה? מה זה ארץ חמדה? מה זה ארץ חמדה? כתוב ארץ חמדה. לא ארץ חמודה, ארץ חמדה. שחמדים אותה. כתוב שחמדו אותה משה ואהרון להיכנס אליה ולא זכו להיכנס אליה. כאילו אתה אומר לך, כאילו אתה אומר, נתת לנו ארץ שמשה ואהרון חמדו להיכנס אליה, כמה משה רבנו תפילות התפלל בשביל להיכנס אליה. הוא חמד, הרי כתוב לא תחמוד, אבל על ארץ ישראל הוא חמד להיכנס אליה ולא זכה להיכנס אליה. ואנחנו נתת לנו את הארץ הזאת, ארץ חמדה. כתוב שרבי זרע, יש איזה גמרא בסוף מסכת כתובות שמספרת שרבי זרע נכנס, כשהוא הגיע מבבל ארץ ישראל, כשהוא עבר את הירדן, היה מברה, זה כאילו, זה כמו קרש כזה, ושתי מוטות וחבל שהולכים עם החבל על המוט הזה. והגמרא אומרת שזה כאילו היה, רבי זרע כבר היה מבוגר, זה היה מסוכן בשבילו, איש מבוגר ככה לעבור על דבר כזה. אז אמרו לו, האנשים של ארץ ישראל, למה לא חיכית שתבוא איזו ספינה קטנה, מעבורת שתעביר אותך את הנהר? אז הוא אמר, ארץ שמשה רבנו ואהרון הכהן כל כך רצו להיכנס אליה ולא הצליחו. מי אמר שאני אזכה? כל רגע זה סכנה, אולי אני לא אזכה. אני לא יכלתי לחכות כבר. ארץ חמדה טובה ורחבה, שרצית והנחלת לאבותינו. יש פה עוד פירוש, יש פה עוד שאלה. למה כתוב שבדיבורים שמדברים כתוב ויבואו בני גד ובני ראובן ואמרו אל משה ואל אלעזר הכהן? הרי אם אנחנו אומרים שיש פה ראובן וגד, אז מי צריך לדבר ראשון? ראובן. גם מוזכר בפסוק, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. אבל אחרי זה שמתחילים לדבר כתוב ויבואו בני גד ובני ראובן, למה פה מוזכר בני גד ראשונים? אז יש פה פירוש בכלי יקר על פי מה שאמרנו. אצלו עצום מאוד, אצל גד. אז מה, אז יש לו יותר עניין בזה. זה הפשט הפשוט, אבל הכלי יקר אומר, בגלל זה אין לו, הוא לא אמור לדבר לפני, בגלל זה הוא לא אמור לדבר לפני מי שבט יותר גדול ממנו. אלא הוא כותב, כן, אנחנו צריכים להבין, אפילו שזה כבר לא גד וראובן ממש, זה הילדים שלהם, אבל גם הילדים שלהם היו צריכים להבין שהם צריכים לכבד שבט יותר מבוגר. כמו שכתוב שכשרצו לתת את המלוכה לשאול, מה הוא אמר? הוא אמר, השבט שלי זה השבט הכי קטן בעם ישראל. כאילו, עד דורות רבים אחרי זה, שאול מרגיש שכאילו השבט שלו הוא שבט הכי קטן, מה, איך מגיע לו המלוכה? הוא אומר לו, והמשפחה שלי בתוך השבט של בנימין, מהמשפחה הכי צעירה. הם הרגישו כבוד, לא רק אל תדבר בפני מי שגדול ממך ממש, אלא אם הוא הגיע משבט יותר גדול ממך, אתה גם צריך לכבד אותו. אז איך הם באמת דיברו קודם? אז כתוב בבקלי יקר, בגלל שהם היו יותר עשירים, כי אמרנו מקנה רב ועצום היה לבני גד, עצום. אז הוא אומר, העשיר, הגאווה שלו, אם עכשיו אנחנו שתינו נשב, זה עשיר קטן, מוערך ב-15 מיליון, וזה מוערך ב-300 מיליון, אפילו שהזה של 300 מיליון יותר קטן. אם עכשיו ישאלו איזה שאלה, מי יקפוץ וידבר ראשון? כמובן שזה שהוא יותר עשיר, הוא ידבר ראשון, הוא מרגיש יותר בעל המאה ובעל הדעה. אז הוא אומר, זה הסיבה, עשיר יענה הזאת, בדיוק. הוא אומר, לכן הם קפצו ודיברו לפניהם.
ככה הוא כותב הכלי יקר. רואים שהעניין הזה של הגאווה זה דבר שאם בן אדם לא נלחם בו זה פורץ ממנו בלי שהוא ירצה אפילו. ויאמרו אם מצאנו חן בעיניך יותן את הארץ הזאת לעבדיך, כמו שאמרנו. הרב, חצי מנשה, מה הקטע הזה? או, חצי מנשה. לא מוזכר בכלל בהתחלה. נכון, לא מוזכר. חצי מנשה. נכון. מה זה לחצות? את מי לחצות? איפה חצי? החצי היה בתוך ארץ ישראל. אבל מה זה חצי? איך אפשר לחצות? למה הם חצו אותם באמת? אנחנו דיברנו על זה פעם פה. כתוב ברבנו בחיי הסבר על זה. יש בכמה מקומות זה כתוב. אפילו אם נשאר אחד, תחצה גם אותו. יש מקום שכתוב ככה. ש... כשיוסף הצדיק... יוסף הצדיק, כשהאחים יצאו בפעם השנייה והוא שם להם את ההמתחה של בנימין, אז כתוב שם שהם לא הרחיקו מהעיר, ויוסף ציווה על אשר על ביתו, רוץ, תרדוף אחרי האנשים ותגיד להם למה החזרתם רעה תחת טובה, אני עשיתי לכם טובה ואתם גונבים לי את הגביע אשר ינחש ינחש. כתוב שהם, הוא בא ואומר להם למה אתם גונבים מהאדון שלי את הגביע. זה מנשה, זה היה מנשה. כתוב שם ברש"י שזה היה מנשה, והם אומרים לו איך אתה חושד בנו? הוא אומר בוא נבדוק. התחילו לבדוק, מצאו את ההמתחה בהמתחה של בנימין. דרך אגב כתוב שהם אמרו לו האחים, גנב בן גנבת, אמא שלך גנבה את הטרפים ואתה גונב את ה... זה עבר לך בגנים, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, אתה גונב את הגביע, ככה הם אמרו לו לבנימין. כן, וכתוב ויקראו את בגדיהם. בפסוק כתוב שמה שהם קראו, לכן מוזכר שאחרי שהוא החזיר אותם אז הוא התגלה אליהם שהוא יוסף. ואז הוא הביא להם גם את החליפות. למה כתוב שהביא להם חליפות בגדים? בגלל שהבגדים שלהם היו קרועים. אבל כתוב שכיוון שמנשה גרם לכל השבטים לקרוע את הבגדים, והוא היה צריך להגיד לאבא שלו, אבא, כזאת שליחות, תשלח מישהו אחר, אני לא רוצה, אל תשלח אותי לצער אנשים. תן איזה גוי לעשה את זה, יש לך פה 200 אלף גויים מצרים, תן להם לעשות כזאת שליחות, אתה שולח אותי לעשות צער לבני אדם? אז אני אומר לך, כנראה, הנה גם משה רבנו הוא צווה לעשות מלחמת מדיין, אבל בגלל הכרת הטוב לא הוא עשה את זה, הוא שלח את מישהו אחר לעשות את זה, כי אצלו זה היה עניין של הכרת הטוב. ואמרנו פעם שיש מצווה מדאורייתא לכבד את הדודים. איפה כתוב את זה? כי כתוב, ככה כתוב בספר חרדים, כבד את אביך ואת אמך. דיברנו על זה גם. את אביך זה כל מה שקשור לאבא שלך. בגמרא כתוב שזה אשת אביך. אבל זה לא רק אשת אביך, זה גם אח של אביך ואחות של אביך. כל מה שקשור לאבא שלך, אפילו אשת אביך. אפילו אשת אביך, כן? כן. את כולם, זה כלול באבא. ומה ההיגיון בזה? כי כשבן אדם לא מכבד את הדודים של, את הדודים, האבא נפגע מזה. זה כאילו הכבוד של האבא שאתה תכבד את... האחים של האמא. גם האחים של האמא, בטח. ואת אמך, בטח. האחים של האמא. זה פשוט. זה גם ההיגיון אומר ככה, שבן אדם צריך לכבד אותם. יש... אם אני לא טועה, הוא מביא את החידוש הזה מרבנו יונה, ככה זכור לי. אבל נבדוק את זה שוב, ככה הוא כותב אבל. אז על כל פנים כתוב... איך? אז כתוב שבגלל שהוא גרם לכל השבטים שיקראו את בגדיהם, לכן יקראה נחלתו. לזכותו קיבלו חליפות חדשות. כנראה שהם היו מעדיפים... עומק הדין, עומק הדין. הוא קיבל שתי נחלות, מה? לא, הוא קיבל את אותה נחלה, אבל בשתי חצאים. אז אתה יודע מה זה אומר? הרי אז... החצי שבתוך הארץ הוא הכי קטן? הוא יותר קטן, כן. הוא הכי קטן? תראה, אמרנו מקודם שהחלוקה של השבטים, של המקומות, לא ניתנה רק לפי שטח, אלא לפי ערך של שטח. אתה לא יכול למדוד, אתה רואה, אם אתה תסתכל במפה של החלוקה, יש לך מקומות יותר גדולים, יש יותר קטנים. כי אם זה מקום יותר יוקרתי נגיד, יותר מיוחד, אז הערך שלו דונם אחד שם שווה כמו 20 דונם במקום אחר. גוש דן, או בדיוק. גוש דן. דן זכה אחי, גוש דן. יש פה עוד נקודה אחת, שזה הנקודה העיקרית של כל הפרשה הזאתי, של בני גד ובני ראובן. זה הנקודה העיקרית ביותר בכל הפרשה של בני גד ובני ראובן. כתוב שם שהם אומרים לו ככה. זה באמת אבל הדבר שאנחנו צריכים לקחת איתנו מהעניין הזה. הם אומרים לו, ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה
וערים לטפנו. הרי אחרי שהם אומרים שהם רוצים את המקום הזה, משה רבנו אומר להם, איך אתם עושים דבר כזה? אם אתם תישארו פה, אתם תגרמו לכל עם ישראל לחשוב שאתם מפחדים להילחם עם המלאכים בארץ ישראל, והם יגידו, אם הגיבורים מפחדים, אז מה אנחנו נעשה? ואתם תגרמו לכולם לפחד להילחם. אבל אפילו כתוב שאפילו שהם ידעו שבאמת הכוונה שלהם כן הייתה לעשות את הפעולה הזאת, אבל הם נתנו למשה רבנו לגמור את כל התוכחה. הם יכולו להגיד לו, איפה אתה נסחף? לא, לא, לא. אבל הם נתנו לו לגמור את התוכחה. ככה רואים פה. איזה כבוד היה להם למשה רבנו. אפילו שהם יכולו להגיד לו, לא, לא התכוונו לזה מההתחלה, אתה הולך לכיוון אחר. הם נתנו לו לגמור את התוכחה שלו. ואז הם אומרים לו, מה פתאום אנחנו, אם מצאנו חן בעיניך יותן את הארץ הזאת, הם אומרים לו ככה, גדרות צאן נבנה למקננו פה, וערים לטפנו. אז מה כתוב שהם אמרו? הקדימו את הצאן. אמר להם משה אחר כך, לא כן, עשו את העיקר עיקר, ואת הטפל טפל. בנו לכם תחילה ערים לטפכם, ואחרי כן גדרות לצונאכם. נגיד לכם חידוש ליטאי. תגידו לי, כשבן אדם עושה את העיקר טפל ואת הטפל עיקר, איפה החטא פה? כשהוא עושה את העיקר טפל, זה הבעיה? או שהוא עושה את הטפל עיקר, זה הבעיה? או ששתיהם זה בעיה? הבעיה את הטפל עיקר, זה הבעיה? את הטפל עיקר? שניהם בעיה. כל כיוון זה בעיה. את העיקר טפל לכאורה, זה היה הסברה הפשוטה. אבל רב שמואל רוזובסקי היה ראש ישיבת פנוביץ' בזמן הרב שך, הוא אמר, זה אבא אטליה, וזה דבר פשוט. כשבן אדם לוקח את הטפל ועושה ממנו עיקר, אז ממילא העיקר הופך להיות טפל. גם בעיקר. זה שתיהם כשבן אדם, העניינים של הגשמיות הם העיקר אצלו, הם תופסים אצלו, אז ממילא החינוך של הילדים שלו והרוחניות שלו הם יורדים, כי בן אדם לא יכול להשקיע בשתי דברים ביחד באותו רמה. מה הנקודה החשובה אצלך בחיים? אם הנקודה החשובה אצלך זה הגשמיות, הצון, אז ממילא החינוך של הילדים ירד. יורד הספר. רבי מאיר אבו חצרה, הוא תמיד אומר בפדיוני הבן, אמרתי לכם את זה פעם, שאומרים לאבא של התינוק, מה אתה רוצה יותר? כסף. את הכסף או את הילד? ומה אבא אומר? את הילד, אני רוצה לפדות אותו, קח את הכסף, תביא לי את הילד. הוא אומר, כולם אומרים את זה בפדיון, אבל אחרי זה במשך החיים רואים שמה, אחרי מה הוא רודף כל היום, אחרי החמש סלעים. הוא לא יודע מה קורה עם הילד, לא יודע באיזה כיתה הילד. איזה כיתה הילד שלך הוא לא יודע. מה הוא לומד הוא לא יודע. התעודה לא מעניינת אותו. הציונים, אף פעם לא ישב עם הילד בשבת ללמוד איתו קצת. החמש סלעים, הראש שלו בחמש סלעים. אני אגיד את הכסף על הילד. איך? אם הוא יגיד את הכסף בפדיון, הלך הילד. אולי עדיף שהילד יישאר אצל הכהן. לא הלך הילד. ילמד. ואנחנו נחלץ חושים. אבל זה רבותיי, זה באמת דבר יסודי מאוד. ושיננתם לבניך ודיברת בם. ראיתי פעם שאומרים, כתוב שכל מי שקורא קריאת שמע בלא תפילין, מה כתוב עליו? עדות שקר. כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. בזוהר הקדוש כתוב עוד חידוש, מי שקורא קריאת שמע בלי ציצית, גם מעיד עדות שקר, הוא מגיע לפרשת ציצית, וכתוב, עשו להם ציצית על כנפי בגדיהם, ואין לו ציצית עליו. לכן מקפידים שגם מי שלא הולך עם טלית קטן, אבל לפחות בבוקר הוא לובש טלית, למה? שכשיקרא את פרשת ציצית, יהיה לו ציצית, שלא יהיה עדות שקר בעצמו. הוא אומר, צריך לשים ציצית, והוא לא שם ציצית. אז בספר חרדים כתוב עוד חידוש, הוא אומר, כשבן אדם אומר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, והוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא, יש לו כל מיני תלונות. אז הוא אומר, זה גם סוג של עדות שקר בעצמו. ובעלי המוסר אמרו עוד עדות שקר, שבן אדם אומר, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ואף פעם הבן אדם הזה לא ישב ללמוד עם הילד שלו. איך הוא אומר את זה כל בוקר? וכל ערב, ושיננתם לבניך. אמנם כתוב, שאם הוא דואג לזה שמישהו ילמד עם הילד, יש אנשים שלא יכולים ללמוד עם הילד. למרות שאני חושב שהיה יותר טוב, שכל אבא, אפילו יביא את האברך לעצמו, לפני שהוא מביא לילד, שהאברך הזה ילמד אותו את הגמרא, והוא יישב עם הילד וילמד אותו. כי הרי מצווה בו יותר מבשלוחו. ככה הוא ירוויח שגם הוא ידע את זה, וגם הילד ידע את זה, וגם הוא יושב עם הילד. אתם יודעים כמה זה חשוב שבן אדם יושב עם הילד
יש לו קשר רוחני לילד, לא רק אבא תביא לי כסף, אני רוצה לקנות גלידה. לא רק כסף, אבא הוא לא כספומט של הילד. אם הקשר שלך עם הילד זה רק עם כספים, אז אתה תתקשר לילד. איך תתקשר אליו? התורה נותנת לך את ההצעה הכי טובה. הרי כשלומדים תורה, והילד שואל אותך שאלה, ואתה מתחיל לאהוב את הילד, לפעמים שהילד שואל אותך איזו שאלה, אתה מתפעל ממנו, זה בו שכתוב על אפרים. ילד שעשועים, מידי דברי בו, זכור הזכרנו. כשבן אדם יושב עם הילד שלו ולומד איתו, כמה זה עושה לאבא, איזה קשר זה עושה לאבא, אתם יודעים הרבה פעמים הילדים זוכרים איזה חידוש אבא שלהם אמר לכל החיים. זה בונה את הקשר האמיתי של האבא עם הילד. אסור לפספס את הדברים האלה. יש לנו שבתות. לפעמים הבן אדם מעדיף את המיטה על הילד. איך אמרו פעם? הילדים חוזרים ביום שישי, בדרך כלל, עם דף קשר כזה, מה הם למדו כל השבוע. למה ניתן הדף קשר הזה? שאבא ישאל את הילד מה הוא למד. אז אומרים, או לפעמים הילדים מלמדים אותם כל מיני חידושים. הילד עכשיו אומר לך חידוש, אתה בשולחן, הילד אומר לך איזה חידוש. יש אבא שהילד מרגיש שעכשיו מעניין אותו הפרגיה שיש לו בצלחת, הוא אומר לו כן, כן, אבל הילד רואה איפה האבא? בפרגית. אבל בן אדם צריך לתת לילד הרגשה שהחידושים שלו זה יותר חשוב מהפרגית. הילד מתחיל להגיד איזה דבר תורה, תעזוב את הפרגית, תראה לו שהוא חשוב לך ושיננתם לבניך, תראה לו אתה, החידוש שלך עכשיו יותר חשוב לי מהכל. הדברים האלה זה דברים יסודיים, כמה אנחנו צריכים להשקיע בילדים, זה עמלנו, מה כתוב? עמלנו, וירא השם את עוניינו ואת עמלנו, עמלנו אלו הבנים. הרי אנחנו כל כך עובדים קשה בשביל לפרנס את הילדים, אבל זה לא העיקר, לא נעשה את העיקר עיקר, נעשה את העיקר, העיקר זה החינוך שלהם, הללמוד איתם. הנה עוד מעט עכשיו אנחנו נכנסים לבין הזמנים. כל אבא צריך לקבל על עצמו לשבת עם הילד בבין הזמנים איזה חצי שעה, שעה, וינסה ללמוד איתו. גם אם אתה יודע שאתה לא יכול ללמוד איתו גמרא, אז תשב, תלמד איתו איזה הלכות, שב, אבל תכין את זה קודם, תשקיע בדבר הזה, זה צריך להיות פרויקט אצל הבן אדם. ללמוד עם הילדים זה צריך להיות פרויקט. אתה יכול להתנות את הפרסים בלימוד הזה, אבל הלימוד זה דבר כל כך יסודי, כמו שלמדנו בפרשה הזאת, תעשו את העיקר עיקר ואת התפל תפל. אבל אם בן אדם עושה את הדבר העיקרי עיקרי, הברכה תשרה גם בזה וגם בתפל. התפל הזה הקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה בעסקים שלו, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.